כולם, אני לבד היום, זה GTA 5. היום אנחנו לא אונליין, אנחנו עם טרוור. אוקיי, היום נעשה סתם בלגן. אני אוהב לעשות בלגן. בואו נתחיל, אל תסתכלו עליי ככה. אני פשוט התחיל המשחק מההתחלה וזה מה זה מעצבן אותי, אבל לא נורא. בואו נגנוב את המשאית הזאת לדוגמה ונסתובב, נעשה בלגן. יש לי רעיון מעולה. רעיון מעולה יש לי. היום אני לא עושה סרטון כל כך ארוך, הנה אני אומר לכם, כי אין לי זמן, ונעשה סרטון של 10 דקות בערך. אוקיי? מצטער, אבל זה מה שאני יכול לעשות. אוקיי, בוא נעשה לנו פארקור כזה, לא פארקור. יש את היכולת המיוחדת של טרוור, אני מחכה שהיא תתמלא לי. אתם זוכרים שיש את המשימה הזאת פה? עוד לא עשיתי אותה, כי מה זה נוד שהתחיל המשחק מההתחלה, וזה מה זה מעצבן אותי, אבל לא נורא, אוקיי. ודרך אגב, התספורות החדשות זה שתדרג לי לבד. אני אראה לכם אחרי זה את כולם. זה של טרוור, השפם הזה והשיער החדש. פארקור. אתם רוצים אוף. בטעות, זה לא היה בכוונה בכלל. אם אהבתם את האיכות הזאת, תגידו לי, אני יכול לשנות את זה. ככה זה טוב, אוקיי. כי אני פשוט עכשיו, המצלמה שלי נהרסה מהפרק הקודם, כשאתם זוכרים. ואז אני מתחיל לצלם מהטלפון, אז תכתבו לי אם יש לכם שאלות בקשר ל-GTA V. לפלייסטיישן 3, פלייסטיישן 4, אקסבוקס 1, אקסבוקס 360, מה שיש לכם שאלות, אפילו לא רק למשחקים האלה, יש כל מיני משחקים חדשים שיוצאים, גוסט מונט החדש, כל מיני ניד פור ספידים, קול אוף דיוטי. טוב, הראיתי לכם את התספורות החדשות של טרוור, בואו נראה לכם עכשיו את התספורות החדשות של פרנקלין. אוקיי. אם אתם אוהבים את הפרק, באמת, אנחנו משקיעים המון זמן. אני ויארין, עכשיו הוא לא פה, פשוט הוא בבית. אז תעשו לייק, באמת. אנחנו מראים לכם כל מיני דברים. ויצא גם ב-GTA אונליין, עכשיו, אחרי השדרוג החדש, שיש מלא, יש את האוטו הזה, איך לא שכחתי. את האוטו, שכחתי איך קוראים לאוטו הזה. איזה מודי עשיתי שאני לא זוכר את זה. בקיצור, אוטו ממש, כן, GTR קוראים לו. והוא בפרי, הוא באמת, הוא בפרי. וזה אוטו ממש פצצה, ואני לקחתי 2 כאלה. טוב, הנה התספורת החדשה של פרנקלין. מי שלא מכיר. אפרו גדול מאוד. אפרו באמת. ענקי. וזקן יפה כזה. אני אראה לכם גם את הנשקים החדשים שיצאו גם ל-GTA הרגיל ולא רק ל-GTA אונליין. בואו נראה לכם. תראו, יש מלא. זה ממש חדש שיצא רק עכשיו. באמת, וכל אלה חדשים, וזה חדש. וזה חדש. וזה, ומלא דברים חדשים. הדבר הזה שנגיד, לדוגמה ב-GTA אונליין אין אותו, אני מצטער על זה, פשוט זז לי, ואין אותו, אז זה טוב לקנות מה שאין. מבינים מה זה? טוב, הראיתי לכם את פרנקלין, בואו נתחלף למייקל. זה תספורות ממש חדשות שיצאו, אפילו אני חושב, מעריך שזה חודש, חודש בערך. הנה התספורת החדשה של מייקל. איך אהבתי את זה. בוא לפה. הנה, עליתי על זה. הנה התספורת החדשה של מייקל. יש לו
אם אתם רואים את זה טוב, בטלפון הדפוק שלי, אבל יש לו זקן כזה חדש, שהוא ממש גדול, וקרחת. טוב, הראיתי לכם את כולם. בואו נעשה סנייפר על אנשים. כן. זה עוד איזה 5 דקות בערך גומר את הסרטון, אני מצטער מאוד. לא יודע מה שאני יכול לעשות. אם אתם אוהבים את הסרטונים, אנחנו עושים לנו פה פארקורים. ואם אתם אוהבים באמת, תספרו לחברים שלכם על האתר שלנו, שלומי וירין. באמת, כי אנחנו משקיעים המון זמן על זה. אנחנו מצלמים כבר 5 דקות ו45 שניות. אוקיי, יש לנו הרבה כוכבים. יש 3 כוכבים. מייקל נראה רוצה לכם את זה. אתם יודעים שהשם של מייקל בעברית הוא מיכאל? אני לא מאמין שהרכבת הזאת עוד נוסעת בכלל. שהרכבת, איזה טיפש יצאתי. שהמשאית הזאת בכלל עוד נוסעת. כי בדרך כלל כשאתה עולה על משאית רגילה, היא יוצאת מהמשאית פשוט. משאית של עצים, אני שיותר חלקה, אבל היא בסדר, גמור. נו, באמת. אני דקות קלטות. יש, פגעתי. אנחנו אומרים באנגלית, הגענו. אוקיי. אני ממשיכה לקחת אותי בדיוק לאן שאני צריך. עכשיו אנחנו עושים שוד מכולת, אם זה פה, אני מקווה. משטרה מפגרת.